משפחת משפחות, אור ואביטל, סנדק, נחזור חמש בכל רם, שמע ישראל. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אנא אדוני ויושיע נא. אנא אדוני יושיע נא. אדוני יצליחנה. עוד פעם יושיע נא. אנא אדוני יושיע נא. אנא אדוני יושיע נא. אדוני יצליחנה. אנא אדוני יצליחה נא. אנא אדוני יצליחה נא. התינוק מוקש של הסנדק, סבא לקרוא אותה? הסבא עמנואל, קודם כל רבותיי, מחיאות כפיים לסבא עמנואל. אתם יודעים רבותיי שיש קשר מאוד מיוחד בין התינוק לסנדק, כל התכונות הטובות של הסנדק עוברות לתינוק בשעת הברית. יש גם מנהג עתיק שהסנדק הוא קונה לתינוק את הדירה הראשונה, זה גם סבא עמנואל, בסדר? זה ככה מנהג חשוב מאוד. אז רבותיי, אתם אחרי הברית מוזמנים לקבל ברכות מהסנדק בעזרת השם. לכבודכם דת לבבי אליהו הנביא. לכבודכם דת לבבי אליהו הנביא. שלווה בישראל שימתו בן בלנו בימם יבוא בן צודק ושמוע רבותיי ובתי אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו ותרץ ציוונו על המילה. אמן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להכניסו בבריתו של אברהם אבינו. אמן. אמן. שנכנס לברית שניכנס לתורה, לחופה, למצוות ולמעשים טובים, וכן יהיה רצון ונאמר אמן. מזל טוב בשעה טובה. ורבותיי, אנחנו עכשיו ניגשים אל ברכות הברית, לאחר מכן ניתן לו את השם. סברי מרנה, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידש ידידי ותן וכל גישר עושם וצאת צלב חתם בעוד ברית קודש. על כן נבחר זאת ולמיכל חלקנו צורנו, צו ולהציל ידידות שרם ומשאר למען בריתו אשר יוזם מבשרנו. ברוך אתה אדוני כורת הברית. ורבותיי, אנחנו עכשיו ניתן לו את השם בסוד הרישה הזו שכבר כולם יודעים. אף אחד לא יודע? באיזה עוד זה מתחיל? מתחיל באות עליך, רבותיי, אלוהינו ולאבותינו קיים את הילד הזה לאביו ולאמו, ויקרא שמו בישראל ארבל משה. מחיאות כפיים רבותיי. ישמח אב יוצאך אתה ותגלים ולהם פריבית נגעת וישמח אביך ואמך ותגל יולדתך, ונאמר ואמור עלייך וערך מתבוססת בדמייך ואומר לך בדמייך חיי ואומר לך בדמייך חיי ונאמר לך עולם ברית הדבר ציווה ללב דור אשר קראת אברהם ושבעתו ליצחק ויעמידה ליעקב לחוב לישראל ברית עולם, ונאמר וימון אברהם ליצחק ונאמר שמונת ימים כאשר ציווה אותו אלוהים. הודו לאדוני כי טוב לעולם חסדו, הודו לאדוני כי טוב כי לעולם חסדו. ארבל משה זה הקטן גדול יהיה, זה הקטן גדול יהיה, זה הקטן גדול יהיה, זה הקטן גדול יהיה. בנו מצוות ולמעשים טובים, וכן יהי רצון ונאמר
אביטל, תברך עכשיו ברכת הגומל. אמן. טוב, ימלך כל טוב וסלע. מי שברכה בן אברהם יצחק ויעקב ומשה אהרון, דוד ושלמה, אמור אותנו שר כרמל ולהברך לרפא את האישה היולדת אביטל. קוראים לאמא? אביטל, בת לאה אסתר, בן רחל אימון ארבל משה בן אביטל הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם, לאכל עמם לרפאותם, לאכל זיקם להחיותם, וישלח להם מהרה רפואה שלמה מן השמיים וכל עבריהם וכל גדם בתור שאר כל ישראל, רפואת הנפש ורפואת הגוף, וישלח ברכה והצלחה לכל כוחות הביטחון, רפואה שלמה לכל הפצועים, אמן. וחזרתם לשלום במהרה, בריאים ושלמים של כל השבויים והחטופים, אמן. יהי רצון אלוהים. רבותיי, אתם מוזמנים לקבל ברכות מסבא עמנואל. סבא עמנואל, לפני שאתה תברך את כולם, יש לך מנהג מיוחד, כל אחד ואחת יעברו דרכך, זה ברכה מהלב, בסדר? ככה אתה יודע, בריאות, אושר, שמחה, אז תעשה גם ברכה לכל החיילים, לכל החטופים, לכל הפצועים. אנחנו נאמן, זה ככה ברכה. שדרך המתאים אברהם יצחק ויעקב בברך בצבא הגנה לישראל, ארצנו זרענו, שיעור ביד. אמן ואמן, אמן ואמן. אמן ואמן, אמן ואמן. רבותיי, יש לכם מחר עכשיו סעודת מצווה, נכון אביטל? כולם פה מוזמנים לסעודת מצווה? מצוין.